בנפרד, אתה מחנך אותו לאחד גם, כאילו, ב... אבל אתה מצב, אתה נותן לו את זה באופן חלקי, בעיקרון. זה לא חלקי, מה זה? אין לו, אין, אין לו את זה לפני זה. זאת אומרת, אם אני לא אחנך אותו לנפרדות, הוא לא יבין מה זה אחד אף פעם. אם אין הבדל בנפרדות, אולי כן, אבל בסוף, אבל אולי, נכון, לדוגמה, מה הבעיה? אבל בסוף באחדות הוא אמור לא להבין בכלל. לא, מה זה לא להבין? מה זה? אם הוא באחדות, הוא לא מבין שום דבר, גם לא את הנפרדות, זה לא העניין. תקשיב, כשאתה אומר לילד, זה טוב, זה רע, יצרת אצלו חוות נפרדות? כן. אבל באותה מידה, כאילו, שהוא ימשיך... למה ליצור אצלו נפרדות? למה ליצור לו נפרדות? כי נפרדות זה אחדות גם, כאילו, אתה לא יכול... אם זה גם אחדות, אז למה אתה צריך לחנך אותו לזה? אז הוא כבר מושלם, בלי זה, אה? אם אתה כהורה, בוא נשאל את זה אחרת, רגע, בוא נשאל את זה אחרת, אם אתה כהורה בטוח שזה אותו דבר, למה אתה אומר לו שזה טוב וזה רע? זה העניין, מה שאתה אומר זה בעצם חינוך רגיל, אז מה, אני לא אומר אין את זה, אבל מה אמרה את זה, למה? אבל אני מחנך את הילד כדי להיות, לחיות בחברה, ללמוד. אבל למה? אבל בסוף אתה תנסה לו לתקשיב, והילד עושה משהו, אתה אומר לו תקשיב, לא מתלבשים ככה לבית ספר, אתה אמור לגבוש בגדים של בית ספר. אבל לבוא יום, כשאתה תגיד לו, זה לא משנה מה חושבים עליך, תלבש מה שאתה רוצה. נכון? כן, באתי. אתה אומר מה תקשיב, אתה צריך ללמוד להצליח בלימודים, ובעוד כמה שנים אתה תגיד לו, זה לא משנה אם הצלחת או לא הצלחת. אז אולי קודם כל אני צריך לתת לו את ה... אתה כאילו דופק לו את המגנגל. לא, לא, אבל אין ברירה אחרת. אני לא יכול להשאיר אותו כמו שהוא. אני שואל, אולי זה עדיף, אבל בכל מקרה בעוד כמה שנים אתה תגיד לו, תקשיב, זה לא משנה אם למדת או לא למדת, זה לא משנה אם יש לך כסף או לא, בכל מקרה אתה תגיד לו את זה בסוף. אתה בהתחלה מכניס לו הפוך? אז אולי הוא צריך כאילו להיפרד, להתחלק, לא יודע מה, להכניס לעצמו איזשהו כלים. אבל איזה כלים אלה? אתה בסוף מנסה לשחרר אותו, בוא נשים לו אזיקים ושהוא יגדל לשחרר אותו. אני חייב לנות אותו כאילו שפה, כי אם השפה הוא חושב. נניח. הוא לא יכול כאילו ללמוד בלי שפה. נניח. אם אין שפה, אז הוא מנת. אבל את החוקיות של הטוב והרע, אתה כאילו שם לו אזיקים שאתה יודע שמראש הוא יצטרך להשתחרר מהם בסוף. נכון. אז מה הגיע עוד בזה? אבל דרך האזיקים האלה הוא משתחרר, אין כאילו... לא, אבל אל תשים לו אזיקים מלכתחילה, הוא לא משתחרר בדרך האזיקים, הוא משתחרר מהאזיקים. כי אם אני לא אשים לו אזיקים, אז הוא לא יתפתח ליכולת לקבל שכל כדי להשתחרר. אבל הוא לא... כי גם עכשיו הוא לא משוחרר. אבל תקשיב, זה כמו שאתה אומר, אם אנחנו לא נזרוק אותו לגובה העריות, איך הוא ידע לברוח מגובה העריות? אז יותר טוב שמה יהיה בגובה העריות מלכתחילה. אבל אז אם לא יהיה את האפשרות הזאת... אתה מסכים איתי שהילד, שהוא יגיע לגיל 16-20, הוא ילך לפסיכולוג ויגיד לו, אני לא אוהב את עצמי, מה אתה יודע לו, אתה אוהב את עצמך איך שאתה, ולא אכפת לך מחושבים, ולא אכפת לך ציונים, נכון? אז למה מראש, עד גיל 16 להסביר לו, תקשיב, אכפת לך, אכפת לך, אכפת לך, ואז בגיל זה נסביר לו, טוב, לא אכפת לך. כדי שהוא ילמד איך להתמודד עם זה שלא אכפת לו? מה? הרי מראש אתה כבר יודע שאתה הולך להסביר לו בסוף וזה לא משנה, ושהעיקר שתהיה מושם בפנים וזה. אז למה אתה צריך להכניס אותך? מה את אומרת? איך שאני מבינה, כדי שבאדם ירצה את האחדות, הוא צריך לרצות אותה מאוד. לא, אבל הוא כבר שם. באופן יחסי, רגע, שנייה. משהו הוא לא באחדות, תחנכי אותו לאחדות. אבל משהו הוא כבר באחדות, למה צריכה ללמד אותו הפוך? הוא צריך לסבול כדי לרצות את האחדות. אם הוא לא יקווה את הנפרדות... מה זה אחדות? אחדות זה שהוא יבין שזה אחד, נכון? הילד, את בחיים, יש דברים שאת חושבת שזה אחד, ויש דברים שאת חושבת שזה לא אחד, נכון? מרד זה לא משנה, וזה כן משנה, נכון? עכשיו, גם הילד עצמו, יש לו דברים שהוא אומר זה כן משנה, ויש דברים שהוא אומר שזה לא משנה. אז מה היגיון אומר? שאם בסוף הוא צריך להגיע להבנה שזה אחד, אז בדברים שהוא אומר שזה לא משנה, אל תתערב לו, כי הוא כבר שם. ובדברים שאומר שזה כן משנה, תתערב לו. אבל כשאתה אומר לו, זה טוב וזה רע, אתה בעצם מנסה לנתק אותו מהלא משנה, ולהגיד לו, לא, זה כן משנה. אבל הוא בסוף צריך להבין שגם זה משנה. רגע, חכו. את הבנת? כן, אבל הוא צריך לעבור את התהליך, אחרת... איזה תהליך הוא צריך לעבור? את יודעת למה מה שאת אומרת, יש בזה חוסר היגיון, אני אסביר לך למה. כי עובדה שכל אלה שעוברים את התהליך, בסוף בכל מקרה לא מגיעים. נכון? הם אולי לא... רוב האנשים שעברו את... אז מה זה אומר? שמגיל קטן ייתן לו מכות חשמל, זה... לא. מה, למה לא? רגע, מה יגלה? שנייה. וילדים שסובלים יותר, מגיעים יותר מהר לאחדות? גם לא. לא, זה תלוי בהבנה שלו. אז זה לא קשור למה נסביר לו של טוב, זה לא קשור לאם הוא יסבול או לא יסבול, נכון? יש מלא ילדים שסובלים... אבל הוא לא אמור לעשות משהו אחר. אבל הוא לא אמור לעשות משהו אחר, הוא כבר שם.
הוא לא הבין שהוא שם. אז איפה שהוא לא... הוא לא צריך להבין. כשאתה באחדות, אתה לא אמור להבין שאתה באחדות. כשאתה באחדות, אתה לא אמור להבין שאתה באחדות, כי אתה בנפרדות, נכון? נכון? רגע, נכון? רגע, הוא לא כולו שם, ולכן החלק שהוא לא שם, תנסה לחנך אותו, אבל החלק שהוא שם, אני תיקח לו את זה. וכמו שמישהו, יש לו יד בריאה ויד חולה. אז משהו כבר בריא, תשאיר לו. משהו חולה, תרפא אותו, אבל לא הגיוני להגיד, לא, אני רוצה שהוא יהיה בריא בשניהם, עכשיו אני ארוס לו גם את היד השנייה. כן. יש משהו בהגדרות, הילד הזה כתבו באחדות, אז הוא לא באחדות אמיתית, אבל טוב. אם הוא באחדות, אני לא אמרתי שהוא באחדות אמיתית עד הסוף, גם אתה לא באחדות אמיתית עד הסוף. אני אשאל שאלה, למה ללמד אותו ערכים שאתה מראש יודע שכשהוא יגדל אתה תלמד אותו את ההפך? כדי להיות באחדות. הילד שהוא נולד, ילד, שנייה, הילד שהוא נולד, הוא לא מפחד מהמוות, נכון? נכון. אין לו שום מושג. עכשיו, כשאתה גדל, אתה מפחד מהמוות, ואז אתה הולך לסדנה, שסביבו לך לא מפחד מהמוות. אז למה מראש להכניס ולפחד מהמוות, אם בסוף אתה אמור לא לפחד מהמוות? זה בגלל שהוא ראש לא מפחד. למה אתה חושב שאתה מכניס לו את זה? אם אתה לא מכניס לו, אין שאלה. אבל בפועל אתה כן מכניס לו את זה, אתה אומר לו, לא, שלא תמות, תיזהר שלא יפגם לך רכב, שלא תמות. בסוף אנחנו נוסעים לשחרר אותו. אם אתה לא אומר, לא יש לו, אני אתן אותך. לא. ילד קטן, הוא רואה, הוא תופס את הכדור, מה אכפת לו למות פה עוד רגע, זה לא מעניין אותו. לא, לא שהוא מבין, אין לו משמעות, הוא עכשיו רוצה את הכדור. מה אכפת לו שהוא ימות בעוד שנייה, אני עכשיו רוצה את הכדור. מה זה אני, זה מה שלך שאני אמות. לא, לא, שלא תמות, הוא אומר לך למה, אבל אני רוצה את הכדור, אתה אומר לו לא, אבל הכדור פחות חשוב. אבל תראה, אתה מייחס לו אחדות, והוא חי בנפרדות. חלקי. בסדר, אל דבר איתו מילה. אני את מקצינה, אני לא אמרתי לך לדבר איתו, אמרתי למה שתלמד אותו רעיונות. אבל אתה לא מדבר איתו. הוא כבר בנפרדות. הוא כבר בנפרדות, אמרתי. הוא כבר בנפרדות החוצה. אני אמרתי, נכון. זה שהוא אומר אני ולא, אני כבר בנפרדות. לא, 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 אני מדברת על זה. הוא הולך מחוב ורואה חתול נדרס. כן. אז הוא חווה שיש מוות, לא אמרת לו מילה, לא אמרת לו... לא, גם שהוא רואה מים נשפחים. גם שהוא רואה מים נשפחים על הרצפה, זה כמו חתול נדרס, זה לא שם. הדבר היחיד שאתה יכול... היה רעש, לכן סדרנו. כן. לתת לילד או לתת למי שעוד לא יתפתח... אמת. אני אשאל שאלה בסיסית, למה לחנך אותו כלים למה? שהוא ישתחרר מהם אחר כך? לא, כלים לפיתוח התודעה שלו בעצמו, ללא תלות בך. אבל אז סבבה, אבל אז אתה לא אמור להגיד לו זה טוב או רע להידרס, אתה אמור להגיד לו בוא נפתח על זה דיון. נכון, אבל אתה לא אמור לו בוא נפתח על זה דיון, אתה אמור לו לא, זה רע, שלא תידרס. נכון? מה, אתה מפתח את הדיון? לא דיברנו לפתח דיון, אמר לו, אתה מציב לו גבולות, אתה אמר לו, אל תקפוץ לכביש, נכון? אתה לא פיתחו את הדיון, אתה צמצא, אני אין לי שיטה. בגיל שנה אתה יכול להגיד לי את זה? למה אנחנו לא יכולים ללכת עם השיטה שלי? כי אתה אמרתי את השיטה שלי. אתה יכול להגיד מלא דברים, אני רק שאלתי שאלות. לא, אמרתי שום דבר. אם אתה בנפרדות, אז בנפרדות רגיל, מה נהיה, אם אתה לא בנפרדות, והכל שווה לך גם ככה, אז מה השאלה? לא נתתי את השאלה, מה הבעיה? לא, השאלה היא זה אתה כבן אדם. שאתה מבין שכאילו אחדות זה יותר טוב, אתה אומר, הלוואי שאני אשתחרר מכל הפחדים שלי, ואז אתה מתחיל להגיד לו, תפחד מזה, תפחד מזה, זה היה מזה. אם אני באחדות, חושב שהאחדות יותר טוב, אז אני בנפרדות. אתה לא הבנת את השאלה? לא, אני הבנת את השאלה, ועדיין לא... כאילו לא הבנת את השאלה, אז בכל מקרה אין שאלה, אתה גם אתה לא אומר שאלה. לא, אני יודע לא מבין את השאלה, כאילו, אם אתה יודע, אם אתה חושב שהאחדות יותר טוב, השאלה אני שאלתי, זה בהנחה. שאתה חי רק חיי נפרדות, אין לנו שום שאלה. אבל בהנחה שאתה מבין שיש גם דבר שנקרא אחדות, ושבסוף אתה אמור להשתחרר מהפחדים, אז איך תחנך אותו? לפי איזה מודל? כי אתה מצד אחד אמור ללמד אותו לפחד, מצד שני... אנחנו גם יש מודל. מה לעשות בפועל עכשיו? הילד רוצה לקפוץ לכביש, להגיד לו שיפחד לא להידרס או לא להגיד לו? אם אני לא אומר לו... להגיד לו, אבל בעצם דפקת אותו כי הוא אמור לא לפחד להידרס. לא, למה? דפקתי אותו מה, אבל לא דפקתי אותי. טוב, נחלים, זה... אוקיי, יבוא יום שהילד שבך יתפתח, ותגלה שמציג לך שאתה מפחד להידרס, אז תבין שגם מזה אתה משתחרר. ברור. בינינו דפקתי אותו בעצם איזה שהבאת אותו לפה. זה לא נכון. כן. בסופו של דבר, זה לא שהוא לא אמור לפחד מלהידרס,
הוא אמור לפחד, אבל באיזשהו אופן שזה... אבל איך אתה מביא לו את זה? אבל איך אתה יכול להביא לו את זה? כשאתה אומר לו, תקשיב, תיזהר לו להידרס, איך אתה מביא לו את האחד תוך כדי? אבל זה הפוך, זה הפכים. ואם אני לא אומר לו כלום, אני רק ש... כן, אם אתה לא אומר לו כלום, אז הוא יידרס. לא, אני תמיד שמור עליו, עד שהוא יגיע לגיל שהוא יתחיל קצת... אבל בגיל כלשהו, אז הוא יהיה נכה, אתה בכל זאת. נכון. אתה צריך אבל להגיד לו מתי שהוא תקשיב, אתה תחוץ. אני אגיד לו את השאלות שזה היה חלוט. אה, כן, מה רצית להגיד? אני חושבת שאדם שבאמת נמצא בתודעה הזאת, שבאמת אין לו הבדל, יש ואין, קודם כל, בעיניי זה לא נראה לי שיהיה לו אכפת כל כך, כי בעיניו זה יהיה אותו דבר, כאילו הוא לא מחויב שהוא יגיד שהוא... אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? רגע, לא, תעצור, תעצור. רגע, תעצרי, רגע שנייה, אז מה זה אומר? שכל מי שבסוף הבין שהכל אחד, הילדים שלו ימותו עד גיל שנה? לא, יכול להיות, יכול להיות, אבל זה מחויב שזה ככה? לא. אז איך יכול להיות? ואם הוא מבין שהכל אחד, איך הוא יכול לחנך את הילד שלו? אז מאותה סיבה שאתה מלמד את ה... לא, אבל מה לעשות בפועל? עכשיו הוא הורה? הוא אבא, הוא אומר, מה אני אומר לילד שלי? אני מצד אחד רוצה להסביר לו שמוות זה טוב כמו חיים, מצד שני רוצה להסביר לו שזה לא למות. שאלה מה אותו בן אדם רוצה? אם הוא רוצה... אבל לכל אחד זה לא שהוא ימות עכשיו. מה? מה זה? רגע, תעצור, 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 רגע, אני מבין. את אומרת, השאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה להסביר לו שזה אחד, תסביר לו זה אחד. אבל האמת היא ששניהם נכונים. אבל האמת היא שאתה מבין שזה אחד, אף על פי כן זה נפרד, נכון? אוקיי. אז איך אתה מסביר לו את שניהם? את ההפכים. אבל אם הוא רוצה... כן, רוצה, אבל זה כל... תראי, אחרת לא הייתה שאלה, זה מה שהוא אמר. אחרת המשאלה, אם זה אחד, תסביר לו שזה אחד, מה אתה רוצה להגיד לו? שזה אחד, תגיד לו שזה אחד. אתה רוצה להגיד לו שזה לא, שנפרד, תגיד לו שזה אחד. אבל מה קורה אם אתה רוצה להסביר לו את הגם וגם? אז תסביר אותנו וגם. איך תסביר לו? אבל איך תסביר לו? מה תסביר לו? עכשיו הוא רוצה לקפוץ לכביש. מה תגיד לו, תקשיב, זה טוב אם תידרס, אבל תנסה לא להידרס. אני בעיניי, אם אני מדמיינת את עצמי בחוויה של הילד שלי, נגיד, נדרס בכביש, או נדרס בכביש, אם זה בעיניי אותו דבר, אם אני אהיה בכלא או לא אהיה בכלא, בעיניי זה אותו דבר, אז אני אעשה מה שאני ארצה, מה שיהיה, אולי אני אעשה, כאילו, אם בעיניי... אנחנו מסכימים. אם בעיניי אני חיה באופציה מסוימת... אנחנו מסכימים, אבל זה לא נכון עד הסוף. מה שלא? שנייה. אם אתה כל כולך נמצא שזה אחד, ונגיד שאתה משוגע, ונגיד שאתה לא יודע שאתה קיים, נניח, אז אין שאלה. אין שאלה, אבל יש מצב שאתה גם וגם, שאתה גם מבין שזה אחד, וגם אכפת לך מה קורה. נכון? זה אמרנו שאתה גם באחדות וגם בנפרדות בו זמנית. זה גם אחד ואף על פי כן אני אוכל. זה גם אחד ואף על פי כן אני לא רוצה להידרס. אז איך את המסר הזה אתה יכול להעביר לילד? עצם זה שבכלל... רגע, אתה הבנת השאלה? אני הבנתי השאלה. מה התשובה? אני חושבת שזה בעצם השאלה שכאילו אני שואל את עצמי. איך אני אסביר לו שזה אחד ואתה יודע שאני גורם? אם לדוגמה כן הייתי בחוויית האחדות וכן הייתי יחד עם זה חוויית הנפרדות, אז כבר הייתי חושבת על דרך איך אפשר לעשות את זה. זה מה שאנחנו שואלים, מה הדרך? אז כן אפשר נגיד להסביר לו שזה... רגע, שנייה. וזה רע, כאילו, יהיה תוכחים, כאילו. אוקיי, רגע, שנייה, רגע, זאת גם תשובה, היא אומרת, תסביר לו גם וגם. רגע, שנייה. אבל לא חייבים ישר להסביר לו, כאילו אפשר לחשוב על דרכים, לא? אני רק רוצה להגיד לכם שהשאלה הזאת היא שאלה שנכונה נגיד לגביי, כי אני מצד אחד רוצה להסביר לך שזה אחד, ומצד שאלה, אם אני אשאר רק על האחד, אני לא אסביר לך שום דבר. אני כאילו צריך להגדיר לך משהו, ואחר כך לפרק לך את ההגדרה. כן, אבל יש דומה. לא, זה דומה, זה דומה. זה לא בדיוק דומה. למה זה אותו דבר? אני מצמצם אותך. אני יודע, אני מצמצם אותך, ואחר כך רוצה שתהיה. כן, אבל אני יודע שלהכניס את השקע זה סוכן. אבל אתה יודע שזה גם טוב פה זמנית. אבל אני עדיין יש לי את השיקול דעת, אבל ילד אין לו את השיקול דעת הזה. מי אמר ששיקול דעת הזה הוא טוב? אולי הוא לא טוב? אולי. אז מהצד ששיקול דעת הזה הוא לא טוב? מה? תצמצם אותך, לפני שתוכל לבטר על האגו שלך לרגע בשביל להבין את הצמצום, ובזכות זה תזכה לאחדות. אבל למה אתה צריך לזכות לאחדות אם אתה כבר מבין שאין? אם אתה כבר אינסטנקטיבית נמצא באין הבדל, למה אתה צריך להכניס לו שיש הבדל? עכשיו תסתכלו, שלא יודעים מה לעשות, הפתרון הכי טוב זה קודם כל להגיד את האמת שאתה לא יודע מה לעשות. עכשיו, זה תצמד לאמת, תגיד שאתה לא יודע. לא יודע, קודם כל תגיד אני לא יודע מה לעשות. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אל תחשוב שאתה יודע מה לעשות כשאתה לא יודע מה לעשות. כאילו גם אם אתה כבר עושה משהו, לפחות תזכור שאתה לא בטוח שזה הדרך. עכשיו בוא נתקדם קדימה. כשאתה לא יודע מה לעשות, הכי טוב זה להצמד לאמת. עכשיו, מה זה אומר להצמד לאמת? נגיד שואלת שואל, למה לא למות? נגיד אלה שואל, למה לא למות? מה האמת? אז יש לך פה בעיה, כי אתה אומר, רגע, אם מצד אחד אני מבין שזה אחד,
אז מה אני אמור להגיד? אני אמור להגיד, תקשיב, למות ודיחות זה אותו דבר. מצד שני, אני מבין שזה לא טוב למות. למה זה לא טוב למות? כי זה החוקיות של העולם שלנו, של הנפרדות, שזה לא טוב למות. אז אני רוצה להגיד לו גם את זה. אז מה אני אגיד לו? אתה חייב כאילו תמתן את עצמך כזה משהו שהוא יכול כאילו להכין. רגע, שנייה, עכשיו שנייה, עכשיו שנייה אחת, שנייה. עכשיו, אז קודם כל הדבר הטוב ביותר כאידיאל זה האמת. מה האמת? האמת היא ששניהם נכונים. אז קודם כל, כי שהאמת היא שגם זה אחד, וגם זה יותר טוב מזה. שניהם נכונים, זאת האמת. זאת האמת. שזה גם אחד וזה גם נפרד, זאת האמת. לכן, רגע, רגע, חכה. לכן, קודם כל, האידיאל הוא שתגיד לו את שניהם. כאידיאל, כמודל, כקונספט, אתה אמור להסביר לו על הנפרדות, אבל להכניס לו את זה לפרופורציה נכונה. אתה אמור להסביר לו על הנפרדות, אבל להכניס לו את זה לקונספט של... חכה רגע. איך? על ידי שקודם כל תבין שזה האידיאל. שאל תזדהה רק עם הנפרדות. אל תגיד, אני צריך להסביר לו הנפרדות כדי שהוא יסבול ואז אני אביא אותו לאחדות. קודם כל תבין שאתה לא אמור להכניס אותו לנפרדות, ואתה לא אמור להכניס אותו לאחדות. אתה אמור להביא אותו לאמת. והאמת היא שאתה צריך לתת לו את כל הפרספקטיבות. נכון, לחיות זה יותר טוב מלמות, וזה...